תראו מה זה מזג אוויר טרופי, גשם יורד. רציתי לבקר בבריכה, אבל גשם וגשם בלי סוף. תראו איזה נוף. אני הולך עכשיו אל הבריכה, תראו את הבריכה, הגשם שוטף אותה. במקום לבלות בבריכה או על הארסלים האלה שמה, אני מצלמת את הגשם. מה יהיה? הרס לי את השעה הזאת. גשם בבריכה. תראו איזה מקום יפה. כן. תראו איזה יפה. גשם בלי סוף. זה החדר שלי, תכף אני אראה לכם אותו. תכף. המכונית שם, זאת המכונית שאני מתניידת בה. תכף אני אראה לכם את החדר גם. I speak to my children. I'm speaking to my children. זה החדר. יש בו שתי מיטות, רואים? זה טוב שיש בו שתי מיטות, מעולה. הנה הביקיני שקניתי היום. המזוודה הגדולה שלי. המטבח. יש כאן מטבח, קוסינה, מקלחת, שירותים. כל זה $64 ללילה. וזה דון קפה מנקה את השיניים שלו ומשחק קלפים כל היום. תראו איזה יופי מה יש לנו כאן, שולחן, כיסאות עץ, ממש יפה, מאוד יפה. תראו איזה יופי של מקום. 50 מטר מפה, 100 מטר מכאן, הים, חוף הים. אבל איך אפשר ללכת לחוף הים שיש גשם? יכול להיפסק בעוד רגע. תראו איזה ג'ונגל. זהו. ביי בינתיים.